שלום לכם, לילה טוב. אנחנו עם חדשות הלילה, מיד כל הדברים המעניינים והחשובים שקרו היום. אבל לפני כן, כמה מילים על הסתה מותרת. נכון, אתם חושבים שהסתה זה דבר רע, אתם חושבים שהסתה היא מעשה שיכול להביא למעשים שליליים, אבל תנו לי לגלות לכם משהו, הסתה אסורה היא בדרך כלל הבעת דעה מימין. הסתה מותרת, מותרת רק לאנשי שמאל. הנה למשל, היום פורסם בארץ מאמר של מיכאל בריזון, הידוע בכינויו בית מיכאל, והוא כותב שכל המתנחלים כולם הם בחזקת פושעי מלחמה, ושכך קובע החוק הבינלאומי. הבנתם? כולכם ידידיי בוני הארץ ביהודה ושומרון, חבלי ארץ אבותינו, על פי עיתון הארץ צריך להנישכם כמו שאר פושעי המלחמה. מה הגדרות לפושעי מלחמה? מי שעשה את אחד הדברים האלה, הוצאה להורג ללא משפט, רצח, אונס, הגליה, שיעבוד, עינויים, שימוש בנשק לא קונבנציונלי, שימוש בילדים כלוחמים ולהכין מצות עם דם של גויים. זה בעצם לא. אני מתלבטת אם לקרוא לכל המתיישבים פושעי מלחמה, איך נקרא נגיד לנאצים? בעצם באותו מיליה מזהים תהליכים. אמרתי לכם, יש הסתה מותרת. ועכשיו נשאר חדשות היום. שבוע וחצי אחרי הטלת הסגר, שלא הוביל לבלימת העלייה בתחלואה, אישרה היום הממשלה סגר מלא במערכת החינוך, כל הגנים ובתי הספר, פרט לחינוך המיוחד, כולם יסגרו לשבועיים מהלילה שבין חמישי לשישי. מי שחוזר ממדינות מסוכנות יופנה למלונית. הנה דברים שאמר היום ראש הממשלה נתניהו. אנחנו בעיצומה של מגיפה עולמית שמתפשטת במהירות שיא עם המוטציה הבריטית. היא הגיעה לישראל, היא גובה חיים רבים. אנחנו צריכים מיד להטיל סגר מלא. כל שעה שמשים, המחלה מתפשטת עוד יותר מהר, והיא תגבה מחיר יקר מאוד. אנחנו צריכים אבל בתווך שהכנסת תעביר את זה ללא דיחוי מיד. מדובר בהצלת חיי אדם, לא פחות מזה. כן, אז בינתיים כדאי לדעת, כל יום נפטרים לא עלינו כ-30 איש ואישה מקורונה. על פי נתוני משרד הבריאות, ביממה שחלפה היו 38 נפטרים ונפטרות. היום יום שלישי, אם צריך לעשות סגר, למה אנחנו מחכים ליום שישי? לא ברור. בזירה הפוליטית היה יום סוער של עזיבות וחיבורים. גם שרת הגמלאים מרב כהן מכחול לבן פורשת מתפקידה ומחברותה בכנסת ועוברת ליש עתיד. אחרי כל הפיצולים והעזיבות מרשימת כחול לבן שנבחרה לכנסת, נשאר גנץ עם 7 חברים מתוך 35. לא נעים, אבל אין רע בלי טוב. לאישה אחת העזיבה הזאת היא כן בשורה טובה, קוראים לה רות וסרמן לנדה, והיא תזכה לשרת את עם ישראל בכנסת שהתפזרה במשך 2.5 חודשים. גם בבית היהודי פרישה, השר אפי פרץ הודיע על עזיבתו את הפוליטיקה. מי החליף אותו בראשות הבית היהודי? אנחנו נדבר על זה בהמשך המהדורה. הפרקליטות הגישה היום מזכר של מנדלבליט, לפיו אין חובה לתת הסכמה בכתב לפתיחה בחקירה של ראש ממשלה. במסמך של היועץ המשפטי לממשלה, חתום על ידו ומצורף להודעה, מודיע מנדלבליט כי הוא זה שנתן באופן אישי את הסכמתו לחקירותיו של ראש הממשלה, שהוא אישר, הסכים וליווה את מהלכי הבדיקה והחקירה בעניינו של נתניהו. בליכוד מסרו בתגובה שעד עכשיו הפרקליטות טענה שאישור היועץ המשפטי הוא לא חלק מחומר החקירה, ולכן לא צריך להעביר אותו לסנגורים. ועכשיו הפרקליטות טוענת שבכלל לא היה צריך להגיש אישור בכתב. למי להאמין? התלבטות, תחליטו אתם. אנחנו עכשיו לזירה הביטחונית. בצומת גוש עציון סוכל היום פיגוע. מחבל התקרב לעבר עמדה צבאית כשהוא חמוש בסכין. רכז ביטחון ששהה באזור ולוחם צה"ל שעמד בנקודה ביצעו נוהל מעצר חשוד שכלל ירי לאוויר. החשוד השליך את הסכין לעבר רכז הביטחון והרכז הגיב בירי לעבר המחבל. תודה לחיילים שעומדים שם שעות על שעות בקור הציוני, ותודה לרכז הביטחון שלא היסס למנוע פיגוע והאינסטינקטים שלו עבדו כמו שצריך, כלומר, הבא להורגך, השכם להורגו. בסיום, חדשות טובות, אל תדאגו, לא מכאן, כלומר, כן היא מכאן, אבל לא של התקשורת הישראלית. כאן כועסים שזרקו כמה מנות חיסונים, שהתשובות של פיקוד העורף לבדיקות קורונה לא מגיעות מספיק מהר, שמוקד הביטוח הלאומי קרס, שם
רואים שאנחנו בעצם מובילים את העולם בחיסונים, ואולי דווקא לא כל כך נורא לחיות פה. בואו תראו. Hello, I'm Dara Brown. Here's what's happening. Israel has administered the COVID vaccine to more than 10% of its population. By contrast, the U.S. has vaccinated less than 1%. Israel's average daily number of vaccine doses is more than 10 times that of the U.S. In Tel Aviv, overjoyed medical staff welcome their very first vaccine delivery. Around the world, the race to vaccinate is on. At the front of the pack, Israel, where 12% of the population already received their first dose. So far, the U.S. vaccinating only about 1 in 100 people, far behind Israel, which has already vaccinated 12 in 100 people. More than 10% of Israel's population is vaccinated against COVID. By contrast, the U.S. has vaccinated less than 1%. Better than Canada. אוקיי, אתם יודעים למי מגיעה התודה והברכה? כמובן לשמאל שהמציא את קופת החולים. טוב, ואולי קצת ממש טיפונת גם לנתניהו. עד כאן חדשות היום, יש לנו עוד כמובן הרבה על מה לדבר. שלום הלל ביטון רוזן. שלום שרה, לילה טוב. מה שלומך, לילה טוב. ברוך השם. טוב, אתה מתכונן כבר ללילות ארוכים כאלה לקראת הבחירות, לא? אנחנו בערוץ 20 תמיד בלילות ארוכים, תמיד אנחנו אף פעם לא נחים. טוב, בוא נדבר על הדברים, על, אולי על הדבר הכי חדש שאתה יכול לספר לנו. כן, אז בצלאל סמוטריץ' מוציא אלונים לשבת, אם נוכל לראות את האלון כבר כאן על המסך, פרסום שהוא מוציא, מפלגת הציונות הדתית בראשות בצלאל סמוטריץ', אז אנחנו כעת רואים את זה על המסך. סלוגן, מה אתה אומר? מפלגה חדשה? יש לנו דרך. אז אנחנו מנסים ככה לשוחח עם מקורביו בשעה האחרונה, הם טיפה ככה מצננים את האווירה ואומרים, עדיין לא מדובר בהכרזה רשמית. אנחנו ננסה רגע להסביר ולנתח את הדברים. קודם כל, סמוטריץ' לא מרוצה עד כה מהמסע ומתן שמתנהל מול נפתלי בנט. הוא מאותת לו בבטן הרכה של הציונות הדתית. אני מכין את השורות, מכין את הקרקע, לרוץ לבד. לפי מה שאנחנו מבינים, סמוטריץ' אומר כרגע, לכל מי שרואה עצמו מנהיג בציונות הדתית, בואו אליי, אני הבית שלכם, אני מנהיג הציונות הדתית. כן. מי שרוצה, שיצטרף אליי. אנחנו נדבר על זה בהרחבה בהמשך. היום היה כאן בסיפור המרכזי נפתלי בנט, ובעצם אותת לסמוטריץ' שהוא לא הולך להישבר במסע ומתן מולו, וסוג של זרק אותו. כנראה שזה באמת היה, הייתה איזושהי הרמה להנחתה למה שאנחנו רואים הערב, ובאמת חשוב גם להגיד שמנגד יש גם איזושהי ראייה קדימה. אנחנו עוד פחות מ-80 ימים נלך לקלפיות, ולמעשה, סמוטריץ' אומר דבר כזה. אני מכין את עצמי לריצה לבד, אבל אם אני לא ארוץ לבד, ועדיין הימין החדש והציונות הדתית, המפלגה החדשה שכרגע הוא מקים, תרוץ ביחד איתם כרשימת ימינה, אז למעשה אני יכול יום אחרי הבחירות להגיד, אני לא מוכן לשבת בממשלה, נניח עם מרץ, אני מתפלג, אני עם המפלגה שלי לוקח את המנדטים שלי, ואני אעשה את זה, בין אם זה באופוזיציה, או אתמוך במישהו אחר. במילים אחרות חשוב להגיד, המהלך הזה של סמוטריץ' ממש יכול להשפיע על זהות ראש הממשלה הבא. אנחנו רואים עכשיו בסלואו מושן את סמוטריץ' והרב רפי פרץ רוקדים, זה בזמן הבחירות. הרב רפי פרץ הגיע לפני שנתיים לבית היהודי כדי להציל אותו, אחרי שראשי המפלגה בעצם עזבו כרם ביום בהיר, ועכשיו מודיע שהוא פורש מהפוליטיקה. נכון, אז באמת הרב רפי פרץ פשוט הגיע למצב שהוא הבין שאם הוא לא יפרוש מרצון, אז כנראה שבתוך הבית היהודי פשוט ידיחו אותו ויחליפו אותו, והוא העדיף למעשה להקדים תרופה למכה. אנחנו יודעים שראש ממשלת ישראל בנימין נתניהו ניסה במהלך הימים האחרונים להניע אותו מהמעשה, וכן ניסה לשכנע אפילו לתווך בינו לבין סמוטריץ' אולי להשיג איזשהו שריון, וזה לא הצליח. אז כרגע רפי פרץ הודיע שלכל הפחות הוא לא מתמודד על ראשות הבית היהודי, וכנראה גם דרכו בפוליטיקה הישראלית הסתיימה. גנץ נשאר עם 4 חברי כנסת? גנץ נשאר, לא, נשאר עם 4 חברי כנסת. אומנם איתן גינזבורג לא הודיע על כך באופן רשמי, אבל בעולמנו אנו, כאשר אתה מסיר מתמונת הפרופיל שלך, סליחה,
את סלוגן המפלגה, זה כבר מרמז הכל, על לפי מקורביו הוא כבר בצעד וחצי במפלגתו החדשה של רון חולדאי. מירב כהן נמצאת אצל יאיר לפיד, ובעצם גנץ נשאר עם שוסטר, פנינה תמנו שטה, ואת מי, אפילו אני כבר שכחתי, כמובן חילי טרופר. ועומר ינקלביץ'. עומר ינקלביץ', ואיתן גינזבורג ומירב כהן שעזבו. אתה יכול להגיד שוסטר את שוסטר, ואז נכפילו, נשים שניים. שוסטר את שוסטר, ובאמת למעשה, זה כרגע מה שנותר. עכשיו, איך הם יתפקדו? גנץ הולך להיות... זאת בדיוק השאלה. כי חשוב להגיד שבסופו של דבר, כמובן גם עדיין באופן פורמלי גבי אשכנזי איתו, אנחנו מדברים על כך שאולי זה מצחיק, עצוב, שבסופו של דבר יש כל כך הרבה פורשים מכחול לבן, אבל הם מהווים 50% מממשלת ישראל. הם כרגע יש להם, אמורה להיות להם 50% השפעה על כל הקואליציה, ולמעשה הרבה מאוד אנשים שכבר פרשו מכחול לבן, עדיין הם חלק מממשלת ישראל, ועדיין יש להם השפעה, אבל אין להם את הסמכות שריחפה מעליהם של בני גנץ, והדבר הזה בהחלט יכול להיות בחצי שנה הקרובה, לא רק בשלושה חודשים הקרובים, איזושהי טלטלה שלטונית לא קטנה. תשמע, בחצי שנה הקרובה, כי אנחנו מדברים עד הבחירות וגם עד שקמה ממשלה חדשה, בני גנץ הולך להיות שר הביטחון, שר המשפטים, שר התקשורת, שר גמלאים... שכחתי משהו? אני לא חושב ששכחת משהו. על מה הוא יעשה בזמן הפנוי שיש לו? תיק השוויון החברתי הוא נתן אותו לאיציק שמולי, שהוא לא ממפלגתו. אולי זה מרמז על כך שהוא כן ישמח שהוא ממפלגתו. אז כן, מה שהיה נכון, אמת לי שאתה, בתקופת נתניהו שהחזיק במספר תיקים לפני כתבי האישום, כנראה שזה פחות נכון לבני גנץ. אולי זה גם אומר עד כמה הוא סומך על החברי כנסת שנשארו איתו, למלא תפקידים רגישים כמו שר המשפטים, או שאולי דווקא במקום אסטרטגי הוא אומר, אני שר ביטחון, ראש ממשלה חליפי ושר משפטים, ואני באמת אוכל לשלוט. כן. אבל הפקרות במערכת המשפט, זאת השורה התחתונה. כן, טוב, אני רציתי עוד רגע לדבר איתך על מה שקורה בצד השמאלי של המפה, כפטריות אחרי הגשם צצות ועולות מפלגות, ירון זליכה, דני יתום, חולדאי, גנץ גם מתכנן להמשיך, יונה יהב, מה הולך להיות שם בסוף? וגם בוגי אלון, שאני לא יודע אם אפשר לחשב... שמת לב שאמרתי רק שמות של גברים, זה יותר מדי אגו גברי, זה מה שגורם לכל כך הרבה מפלגות. כן, יותר מדי מפלגות גבריות, אני גם חושב שבסופו של דבר, מי שכן היא מפלגה מרכזית, אם זה ליברמן, לפיד, נתניהו, בנט, כולם מלבד גברים גם אשכנזים, שזה גם אומר משהו על החברה הישראלית, אבל אם אנחנו רגע נסתכל, גם בוגי אלון כנראה הולך לרוץ לבד, לאחר שאיר לפיד היום בהצהרה אומר, אנחנו כנראה, אנחנו נהיה יש עתיד הפעם, לא יש עתיד תלם, ומי שרוצה שיצטרף, אנחנו חושבים שזה מה שיחזק את המפלגה, בוגי אלון לא מוכן לדבר הזה, אז בסופו של דבר, עד הרביעי לפברואר, או שנראה את אותן מפלגות מתחברות, או שבסופו של דבר אנחנו נראה הרבה מפלגות שרצות, ואם כל אחת מהן תקושש מעט קולות, זה יכול בהחלט להחליש את מחנה השמאל. אמירת, אגב, אני לא הייתי מזלזל בדני אטום, במידה והוא באמת יקים מפלגה שתתיימר לייצג את הגמלאים. אני מזכיר לכולנו, בתחילת שנות ה-2000, מפלגת הגמלאים של רפי איתן, זכרו לברכה, 9 מנדטים. יש אוכלוסיית גיל שלישי רחבה, שיש הרבה מאוד מה להציע ולנסות לקחת אותה אלינו. אלל ביטון רוזן, תודה רבה. לילה טוב. לילה טוב. אנחנו לפרסומות, מיד אחר כך הפרשנים שלנו, תהיה כאן פרופסור גליה רהב, מומחית למחלות זיהומיות, והיא תהיה כאן בפינת הקטע המומחה, אז אנחנו לפרסומות וכבר חוזרים. שבנו אליכם ומצטרפים אלינו שניים, דורון כהן, עורך מעריב, לילה טוב לך. לילה טוב, שר. ושלום לדרור קפח, פרשן פוליטי, לילה טוב גם לך. לילה טוב, שר, לילה טוב, דורון, לילה טוב לצופים. לילה טוב, בואו נתחיל בפוליטיקה מימין. מי שאמר שהוא צריך לשמור על נתניהו מימין, ועשה בסופו של דבר הסכם עודפים עם שר, כלומר שאף קול לא ילך לליכוד, זה חבר הכנסת, השר לשעבר בנט.
אני לא יודעת אם צפיתם היום בתוכנית הסיפור המרכזי שלנו, הוא התארח כאן באולפן, והטונים היו גבוהים מאוד. בואו תשמעו ואז נדבר. איך אתה יכול לעמוד מנגד 600 אלפי מובטלים בחוץ, והוא בחוסר טיפול, פשוט ביזיון, חוסר אכפתיות, לא דואג בחודשי אפריל, מאי, יוני, הוא זרק את התוכנית שהוא ידע שהיא טובה, רק בגלל שזה הגיע מבנט, איך אתם יכולים לעמוד מנגד? דורון, איך אתה יכול לעמוד מנגד? אני חייב להגיד לך שכל המפגני פאטוס האלה של נפתלי בנט לא, ממש, לא רק שלא עושים עליי שום רושם, הם גם מאוד מרחיקים אותו ממני. אני חושב שמוטב לו שיפסיק עם ההצגות האלה, זה לא עושה טוב לאף אחד. ככל שהוא מדבר בפאטוס יותר גבוה, ככה הוא פחות משכנע. אני תמיד אומר שהוא מזכיר לי את עצמי, אבל לא עכשיו. מזכיר לי את עצמי בנאום הבר מצווה שלי. והגיע הזמן... לא נעים. הוא מדבר בסיסמאות כאלה של ממש כאילו מזכיר לי את הנאום בר מצווה שלי. הוא לא דיבר, רגע, הוא לא דיבר מדם ליבו? תראי, מדם ליבו, תראי, אף אחד פה לא גאון, ואף אחד פה אין לו את הנוסחה המדויקת לנצח את הקורונה. בואו נהיה קצת יותר צנועים. זה לא שאם היו הולכים בדרך שלו, הכל היה בסדר. הוא לא, אולי הוא גאון, אבל את יודעת, גם לגאונות יש גבול. ואני לא מתחבר לפאטוס הזה. וזה לא מדבר עליי, אבל זה תחושה סובייקטיבית שלי, יכול להיות שאני טועה. כן, יכול להיות שהוא מרגיש שזה מה שבעצם יהפוך אותו למי שיכול להחליף את נתניהו, כי הוא יכול לבקר את נתניהו באמת מתוך תחושת אחריות גדולה. דרור, מה אתה חושב? אלי בנט שידר בשפת הגוף שלו אחד שרואים שהוא קצת מזיע, תראו, גדעון סער מצד אחד, המסר מתן עם סמוטריץ מהצד השני, דיברתי על זה היום גם בבוקר, באולפן הבוקר של בועז גולן, נפתלי בנט מחפש זהות, הוא קצת בחודשים האחרונים לא יודע אם הוא סמוטריץ' לייט, או שהוא יאיר לפיד עם כיפה, הוא מחפש את הזהות שלו, עכשיו כל הקטע הזה של כן קורונה, לא קורונה, בואו, אנחנו כבר די, כבר זה שיח שלפני חצי שנה בערך, אנחנו בתקופה של חיסונים, וכנראה גם בעזרת השם בישורת האחרונה, נפתלי בנט חייב להתמקד בדברים, ופה הוא צריך לציין, אמר באמת עובדות כהווייתן, כל הטיפול של נתניהו במערכת המשפט, אנחנו רואים אותו לוקה בחסר, לא יודע אם נפתלי בנט הוא התשובה לזה, אבל בטח ובטח שהוא יהיה חייב להתרכז בקצת יותר מרק קורונה או לחם לאנשים, כאילו אנחנו כן. פה נמצאים בסומליה. ואנשים מעורבים ברחובות. אז אפרופו... אז נפתלי בנט מחפש את עצמו, מחפש את הזהות שלו. בדיוק, אז אפרופו החיפוש העצמי, בואו תראו מה שהוא אמר לגבי השאלה, איך הוא התייחס לסמוטריץ', מה הוא חושב שצריך לעשות מבחינת החיבורים. הנה הדברים שהוא אמר. אנחנו בתחילת הדרך, ויש היום שני גושים בישראל. יש את גוש רק ביבי, שזה החרדים והליכוד, שמבחינתם הוא אליל כל הדורות. לא יודע, וסמוטריץ'. ויש, מי שירוץ איתי יהיה תחת מה שאני אומר, בסדר? לא רוצים, לא צריך. אוקיי, מי שירוץ איתי יהיה תחת מה שאני אומר, זה מה שהוא אומר לסמוטריץ'. הוא נמצא בבעיה. מצד אחד, הוא צריך את הבייס של הציונות הדתית. כשהוא עזב את הבייס, הוא היה צריך לחפש פתקים בפחים. ומצד שני, כאדם שרוצה להגיע לרשות ממשלה, הוא חייב גם לקבל קולות מהמרכז. אני מסכימה, כן, דרור, עם שהוא... הניתוח שלך. כן, דורון. כן, ברגע שהוא מתחבר עם סמוטריץ' קורה דבר מאוד מובהק, הוא מפסיד המון המון מנדטים בסקרים, והוא הוא בבעיה. הוא ממש בבעיה, מה שאומר שאנחנו רואים גם, אם אני לא טועה, צניחה במנדטים שלו בסקרים, וזה נובע מכך שהשמאל התאהב בו פתאום, כי הוא מאז שהוא הפך לאנטי-ביבי, אבל ברגע שסמוטריץ' מופיע בפריים, או שהוא מסרב לומר שהוא לא יישב עם ביבי, אז יש את הנחיתה הזאת בסקרים, והוא יצטרך להתמודד עם זה עד הסוף. טוב, אנחנו כמובן נמשיך ונעקוב ונראה. אולי במילה מישהו רוצה לדבר על הפרישה של הרב רפי פרץ, המנכ״ל הנוכחי של הבית היהודי ניר אורבך אמר שהוא רוצה להעמיד את עצמו לבחירת הציבור. יש דיבורים על כך שאולי מוטי יוגב מקבל דווקא את תמיכת הרבנים והוא זה שיוביל את הבית היהודי. מה אתם רוצים להגיד על זה?
דרור. זה מתחבר למה ששאלת מקודם, בואו, אנחנו, הזיכרון כנראה של הציבור הוא די קצר. עד לפני שנה וחצי, נפתלי בנט ניסה לעשות את הסמוטריץ' במפלגה שונה, כלומר הציונות הדתית החרדלים, ונפתלי בנט הדתי הליברלי במפלגה נפרדת, ראינו כיצד זה הסתיים, כמו שאמרת, הוא חיפש את הקולות בפחים, ודווקא בצלאל סמוטריץ' עם מועמד מאוד מאוד אפור, כמו רפי פרץ, שלא באמת הותיר חותם בזירה הפוליטית, השיגו 5 מנדטים, אם אני לא טועה, ובסופו של דבר במבחן התוצאה, הם היו מעל נפתלי בנט ואיילת שקד. טוב, אז בהחלט יהיה מעניין לראות, אם אנחנו, אם אני זוכרת למשל מה שהיה רק בבחירות האחרונות, הכל נסגר בלילה האחרון שהיה, הם קראו לזה ליל הסכינים הכשרות, חוויה אישית פחות נעימה. בואו נלך למה שקורה בשמאל מרכז, יאיר לפיד, מירב כהן, מכנסים היום מסיבת עיתונאים, מירב כהן מודיעה על כך שהיא פורשת ומצטרפת ליאיר לפיד, הנה משהו שחתכנו משם. האם אתה שונא אנשים? שאלת את עצמך מה גרם לבני גנץ להגדיר אותך ככה? קודם כל אני אוהב אנשים. בייחוד את הילדים שלי אני נאלץ להודות, אבל, ואת אשתי, אבל באופן כללי אנשים, אני אוהב אנשים. לפעמים נפלטים לאנשים דברים בשידור, אני לא מתכונן לעשות מזה עניין. ואפרופו אוהב אנשים, אני אוהב את בוגי, אני מעריך את בוגי. כשעורקים זה כשלוקחים מנדט של מפלגה ועוברים עם המנדט של אותה מפלגה למפלגה אחרת. התפטרתי הן מהממשלה, הן מהכנסת, לא לוקחת דבר מכחול לבן, יוצאת לדרך חדשה ונקייה, ועוד מקווה שאולי הם יצטרפו אליי. אוקיי, מה אומרים, דורון? מה אומרים? אני אומר שזה מזכיר לי את מגרשי הכדורגל, ששחקנים מנשקים את הסמל של החולצה, את הסמל של הקבוצה בחולצה אחרי שמפקיעים שער, ובאים ואומרים אנחנו עושים את זה בשביל הקבוצה, בשביל הקהל, בשביל הסמל של המועדון. שבוע אחר כך הם עוברים לקבוצה אחרת, הם שוב מנשקים את הסמל של הקבוצה אחרת, ואומרים אנחנו עושים את זה בשביל הסמל של המועדון. זה בערך מה שקורה. אין לזה משמעות מעבר לג'ובים, דברים פרסונליים, זה לא בלבל של משהו שישפיע על המפה הפוליטית, זה הם סוגרים לעצמם את הג'ובים. אף אחד לא רוצה שיפטרו אותו מג'וב שהוא ג'וב טוב. כן, אבל השאלה אם זה אימור מחושב, כלומר השאלה האם מירב כהן זה הסיכוי היחיד שלה להיות בכנסת או בממשלה בקדנציה הבאה. אם את שואלת אותי, אני חושב שהסיפור, עוד פעם, זה התרשמות שלי, זה לא תורה מסיני, אבל אם את שואלת אותי, הסיפור של כחול לבן נגמר, אני לא מאמין שבני גנץ, אלא אם כן, לא יודע מה יקרה, אני לא רואה איך הוא עובר את אחוז החסימה, ואני, בוא נאמר שאם הייתי פוליטיקאי והייתי רוצה לדאוג לעתיד הפוליטי שלי, לא הייתי נשאר שם. אוקיי, אז דרור, האם לדעתך אנחנו נראה עוד פורשים? יש שם עוד אנשים אגב, מצוינים, עומר ינקלביץ' ופנינה תמנו שטה, ואלון שוסטר, וחילי טרופר, הם גם יפרשו, או שהם, איך הם ימצאו את עצמם שוב בזירה הפוליטית, אם הם רוצים? קודם כל, לגבי מירב כהן, אני רוצה להתחבר לדוגמה של דורון, רק ממקום קצת פחות נעים, לי זה נראה כמו להחליף גרב בגרב, כי אולי מבחינתה השריון הזה הוא טוב, כי באמת הסיכוי שלה להיכנס לכנסת גדל, אבל מבחינת יאיר לפיד, איזה ערך אלקטורלי יש לה, זאת אומרת, היא לא מוסיפה לו מנדט או משהו בסגנון הזה. אבל לדעתי בני גנץ יכול להישאר רק בקונסטלציה אחת, אם הוא קצת ירענן את הרשימה שלו, אולי גבי אשכנזי בכל זאת יישאר וייתן לו איזה משענת, ואנחנו עכשיו צוחקים, יכול להיווצר מצב שבסופו של דבר, כחול לבן, תהיה 5-6 מנדטים שיחריעו את הקף לכאן או לשם. הוא בהחלט יכול בסוף להיות איזה קף מוזניים שיצטרף לגוש הימין של לפני מועד ג' ולהיות ה-61-62 שהוא... אין ספק שהוא יהיה מאוד משמעותי אם הוא יעבור את אחוז החסימה, השאלה אם הוא יעבור. כן. טוב, יהיה לנו עוד קצת זמן לראות איך זה מתפתח ולפרשן את זה. אני רוצה שנעבור לסוגיה כואבת מאוד, פרשת מותו של אהוביה סנדק, זיכרונו לברכה. ואתמול דיברנו על כך שסגן ראש מחש כתב מכתב על כך שיש טיוח במחש. היום הגיע לכאן לאולפן החובש שהגיע ראשון לזירה. הוא הגיע ראשון לזירה והוא מספר על כך שהשוטרים גם לא סייעו לו לטפל בפצועים ואזקו את הפצועים עם הידיים מאחורי הגב,
וגם כשהוא היה צריך עזרה ממש להרים אלונקה, למשל, הוא לא קיבל. הנה דברים שהוא אומר כאן בסיפור המרכזי. אני מגיע, אני מבקש מהאמר, אפשר להוציא לו את האזיקים מאחורה לקדימה, כדי שאני אוכל לקחת מדדים. הוא מסתכל עליי והוא לא... שזה דבר שאתה חייב לעשות. חייב, לקחת מדדים. עד לצוות האמבולנס, אף אחד לא עזר לך מהשוטרים? מטפל, הם רואים אותך מטפל בפצועים? אני מגיע לזירה, אני רואה את ארבעה או חמישה, אני לא זוכר כמה היו שם, אבל כולם בטלפונים מדברים וזה. ואמרתי שוואלה, זה לא היה ככה, אני צריך... זה זעזע אותי שהם הציגו מציאות אחרת לגמרי מהאירוע. כן, אנחנו קראנו בשבת במעריב את העדות שהביא אחד השוטרים אצל קלמן ליבסקינד, ומה שהם מספרים זה דבר הפוך לחלוטין, שהשוטרים באיזושהי, הם לא אמרו את המילה הזאת, אבל ככה אני מבינה את זה, איזושהי עדנות, עומדים שם ומגחכים על הניסיונות לטפל בפצועים. איך אתם רואים את הדברים, דורון? לי, אני לא רוצה להגיד דברים קשים, אבל ברור, לא צריך להיות חכם גדול כדי להבין שהתקשורת פועלת על פי לחץ תקשורתי, וככל שהלחץ התקשורתי עליה יותר כבד, היא פועלת בהתאם, ולכן אני חושב שהיא מרגישה יותר נוח להפעיל כוח נגד קבוצות שאין להם משקל זכולי. אוקיי, אז התכוונת לומר... וואי, אני שומעת את עצמי בלוק. התכוונת לומר שהמשטרה פועלת לפי לחץ תקשורתי. כן, אין ספק שהיא יותר, יותר קשובה לקבוצות יותר חזקות, שיש להם יותר השפעה בתקשורת, והם, אני חושב שהם הם מרגישים יותר, יותר פתוחים ויותר משוחררים מול הקבוצות האלה, מאשר מול המפגינים מבלפור, שהם יודעים שברגע שהם יעשו את הדבר הכי קטן מול המפגינים של בלפור, הקריירה שלהם בסכנה. אבל אני חושבת שזה יותר עמוק מזה, כי כשבן אדם נמצא ליד בזירה שבה יש פצועים, אחר כך יתברר, אני בטוחה שהם לא ידעו שיש מישהו שנמצא שם מתחת לגלגלים, ואולי אפשר היה עוד להציל אותו, אבל הם גם לא חיפשו. כשאדם נמצא בסיטואציה כזאת ולא מסייע לפצוע, או אפילו מונע ממנו לקבל טיפול, זה דבר מאוד מאוד חמור, אני לא יודעת אם זה רק בגלל הלחץ התקשורתי על קבוצות, של קבוצות לחץ מסוימות, זה משהו עמוק, לא? דורון, אתם עם שמות המשטרה. התקשורת היא יכולה לעבוד כגוף ביקורת בלתי פורמלי, ולכן, כמו שדורון אמר, אוכלוסיות שיש להן יותר אחיזה בתקשורת, מן הסתם יהיו יותר במוקד העניינים, והמשטרה תנהג בהם בתחילו ורחימו, ואנחנו זוכרים מה קרה לאותו מפגין שהתעמת עם אותו שוטר, ואותו שוטר שילם את המחיר אז בבלפור. אבל הבעיה של המשטרה, אין גוף ביקורת אמיתי, עם שיניים, מחש עם כל הכבוד, הוא לא מספיק, אולי כדאי שנציגי ציבור, נבחרי ציבור, יוכלו לפקח על פעולות המשטרה. כן, באמת העובדה שהמשטרה חוקרת את עצמה, זה דבר שכבר שנים על שנים צריך לעשות תיקון גדול, ולא משנה מה, אנחנו כל פעם נתקלים באירועים מזעזעים יותר ופחות, ובסופו של דבר זה לא כל כך משתנה. זה לא משתנה. יש לנו הפתעה חדש, שיקח את זה לתשומת ליבו. כן, אולי. טוב, בואו נדבר על מה שהיה בתל אביב. החלטה, מודעה חגיגית שמזמינה מורים, מורות בעיקר כמובן, וגננות להתחסן. בהזמנת פרופסור רוני גמזו ורון חולדאי, ראש עיריית תל אביב יפו, עם יפה בן דוד, מזכ"לית הסתדרות המורים, והם מודיעים באיזשהו ציוץ של העירייה שכנס החינוך הגדול ביותר בתל אביב מתקיים במתחם החיסונים של איכילוב, ושם כולם יכולים לקבל חיסונים. מה זה הדבר הזה? זה שוחד בחירות, דורון? תראי, יש כאן כמה גרסאות. גרסה אחת אומרת שאכן יש לזה חלק לתעמולת הבחירות, ואפילו קוראת לזה שוחד בחירות. אני לא הצלחתי, אני אומר לך את האמת, להיצמד או להינהל על איזה גרסה באופן קטגורי. הם אומרים גם שהיו שם חיסונים שאחרת היו נזרקים לפח,
שיש את המקרים האלה, אני גם יודע שמחסנים אנשים בשעות מסוימות מחוץ לתחום, בגלל שחיסונים אחרת יזרקו לפח. יש גם את העניין שהמורים ואנשי החינוך הם כאילו בקו הראשון, כי מרבית התחלואה היא במערכת החינוך, ככה שאין לי כאן דעה, בניגוד לשאר המקרים, אין לי כאן דעה נחרצת לומר לך. אוקיי, דרור, מה אתה חושב? תראי, בתור מורה אני יכול להגיד, ויש את זה גם מוקלט, אני מורה ומחנך כיתת י"ב בתיכון, יש את זה מוקלט גם בערוץ 20, אמרתי את זה לפני שבוע או שבועיים בפטריוטים, אני לא רוצה לקבל עדיפות או קדימות על פני אנשים שבאמת צריכים את זה, שנמצאים בקבוצות סיכון, מכיוון שיש לי איזשהו ארגון, איזשהו קבוצת לחץ, כמו אמרתי יפה בן דוד, זו הסתדרות המורים, יש גם את ארגון המורים, אני אישית מקבל הודעות ומיילים של אם לא יחסנו את המורים, אז שביתות וכאלה, ממש כן. ממש לא, אני לא חושב שמורה הוא יותר בקבוצת סיכון, או נמצא בחזית יותר מאותו מאבטח שאנחנו רואים כל פעם שאנחנו חולפים על פניו, או קופאית בסופר, או כל אדם אחר. הקדימות צריכה להיות לאוכלוסיות שנמצאות בסיכון, ברור. לא למי שיש קבוצות לחץ על נבחרי ציבור או במקומות אחרים. לחלוטין, החיסונים האלה הם לא של עיריית תל אביב ולא של רוני גמזו שדובר על כך, שמו הוא עלה בהקשרים של אולי עיריית תל אביב. לא נראה טוב. כן, דורון, רצית להגיד משפט לסיום? בלי קשר, אני אומר שיש כאן בעיה קשה בכלל במדינה, שברגע, אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה, אבל ברגע שאתה תגיד שאתה נגד נתניהו, אז כולם יסלחו לך. כן. ואני חושב שאנשים מנצלים את זה, בפירוש מנצלים את זה, ועושים דברים שאם נגיד נתניהו היה עושה, המדינה כאן הייתה בוערת, אבל הם, יודעת, אני לא אשכח את הרעיון של חולדאי לפני הבחירות, אני לא זוכר כבר איזה, שהוא היה על כל השאר של ידיעות אחרונות, והכותרת הייתה, נתניהו חייב ללכת הביתה, הוא 10 שנים ראש ממשלה, כן. והשלטון מסאב. ומי אומר את זה? אומר את זה אדם שהוא 22 שנה. כן, בדיוק. שנמצא 22 שנה בשלטון, אבל את עצמו הוא לא רואה. כי ברגע שהוא אומר שהוא נגד נתניהו, אז אף אחד לא פשפש בכיסיו יותר, נגמר הסיפור. אכן כך, דורון כהן, עורך מעריב, דרור קפח, תודה רבה לשניכם. תודה, לילה טוב. לילה טוב. אנחנו לפרסומות, מיד נחזור עם הקטע מומחה שלנו, כבר חוזרים. שבנו אליכם, אנחנו עכשיו עם פינת הקטע, המומחה שלנו, מצטרפת אלינו פרופסור גליה רהב, מנהלת היחידה למחלות זיהומיות בבית החולים שיבא בתל השומר. לילה טוב, גליה. לילה טוב. טוב, אז קודם, לפני שניתן לשואלים שלנו לשאול, אני רוצה לשאול אותך איך את רואה את בית החולים עכשיו, כמה אומס יש לכם, כמה זה מכביד על מחלקות אחרות שהן לא מחלקות קורונה? תראה, אין מה להגיד שזה קרה בבת אחת, תוך שבוע אנחנו באמת צמחנו פי 4, זאת אומרת שהיה לנו וואו. מחלקה אחת שהייתה, בוא נגיד, 10-12 חולים, ופתאום יש לנו עכשיו 4 מחלקות מלאות. וואו. אז הכמות של החולים עלתה בצורה מטורפת, כן, נורא, נורא בולט. כן, עד כמה זה משפיע על מחלקות אחרות? אולי רוצים לקבל פחות חולים, כיוון שמחלקות הקורונה דורשות הרבה משאבים? כן, ברור שזה בא על חשבון, למרות שכרגע אנחנו ככה איכשהו מתארגנים, מחלקות יותר, פתחנו מחלקות גריאטריות למחלקות קורונה, מחלקות פנימיות, אבל בהחלט שזה בא על חשבון. טוב, זה באמת ככה, אני יודעת, משפיע על כל מערכת הבריאות, וגם אנשים ככה חוששים ללכת לבית החולים, אולי הם לא יקבלו טיפול מספיק טוב בגלל שמאוד מאוד עסוקים, אז גם הדבר הזה כמובן משפיע, ואנחנו עם הפנים לחיסונים, ויש לאנשים הרבה מאוד שאלות על חיסונים. בואו נראה את השאלה הראשונה שמופנית אלייך, פרופסור רהב. שלום פרופסור גליה רהב, שמי סגי אלמוג, אני מתל אביב, והשאלה שלי היא כזאת, מה ההבדל בין החיסון של פייזר שמחולק לאזרחי ישראל בתקופה האחרונה, לחיסון של מודרנה שאמור להגיע בעתיד הקרוב,
האם יש עדיפות לאחד החיסונים, ומה אפשר להגיד על שאר החיסונים, כמו החיסון הרוסי או החיסון הבריטי, שאמורים להגיע לרחבי העולם בחודשים הקרובים. כן. טוב, שאלה טובה. תראה, לגבי החיסון של מודרנה והחיסון של פייזר, זה למעשה אותה פלטפורמה. זאת אומרת, לוקחים מה שנקרא messenger RNA, זאת אומרת, זה חומר גנטי שמכינים אותו במעבדה, ועוטפים אותו במין שומן כזה, שלוקח את ה-RNA לתוך התאי חיסון שלנו, וגורם שהגוף שלנו ייצור את החלבון של הנגיף, והגוף מפתח נוגדנים כנגדו. זו טכנולוגיה חדשה, שהיא נראית נורא מבטיחה, ואני די בטוחה שכל החיסונים יעברו לפלטפורמה הזאת. והחיסון של פייזר ומודרנה, שניהם עובדים על אותו רעיון, הם שניהם מקודדים באמת לכל מה שנקרא החלבון, הספייק פרוטין, זה החלבון של הנגיף שהוא נקשר לתאים שלנו. ואפשר באמת לקחת חיסון אחד של פייזר וחיסון שני של מודרנה? תראי, אנחנו לא ממליצים על זה, אף אחד לא עשה ואף אחד לא בדק את זה. זה לא בדיוק אותו חיסון, זאת אומרת שניהם על הרקע של mRNA, של messenger RNA, אבל הם לא בדיוק אותו דבר, המעטפת לא בדיוק אותו דבר, הכל לא בדיוק אותו דבר, ולכן אני כאילו לא חושבת שכדאי להתחיל להרבב בין חיסונים, כשאף אחד באמת לא בדק את זה. אוקיי, בוא נעבור לשאלה השנייה. שלום, קוראים לי אלי בן ברון, ואני מרחובות. רציתי בבקשה לברר האם החיסונים עמידים בפני המוטציות של דרום אפריקה ושל בריטניה. כן. אז תראו, אז זה נכון שאנחנו עוד לא, אין לנו לגמרי עדיין את כל התשובות. אנחנו כנראה שהחיסון של פייזר כן מכסה את המוטציות, אבל עדיין זה נמצא בבדיקה. אנחנו נמצאים בקשר, ועדת החיסונים שלנו, עם פייזר, ואנחנו צריכים לקבל תוך יום-יומיים את תוצאות הניסויים שלהם, לראות באמת אם החיסון שלהם יעיל כנגד המוטציה הבריטית. נראה שכן. מעניין. אוקיי, אנחנו כמובן נמשיך לעקוב, כי זה מאוד מאוד מטריד, אנחנו שומעים כל הזמן על מוטציות, ואנחנו רוצים כבר להיות כל כך אחרי זה, אבל עוד אי אפשר לדעת. בוא נראה את השאלה הבאה. שלום, ערב טוב, שמי הדס צורי, אני מקיבוץ מעגן מיכאל, והשאלה שלי היא כזו: א', האם מותר להרבב בין החיסונים של שתי החברות? כלומר, האם מותר ואפשרי לקבל חיסון ראשון של פייזר ואחריו חיסון שני של מודרנה? ובנוסף, האם כשאני מתחסנת פעם אחת מקבלת מנה אחת של חיסון, האם אני מחוסנת או שזה נחשב כאילו לא התחסנתי כלל? תודה וערב טוב. טוב, השאלה הראשונה אני כבר עניתי, כן. ואמרתי שעדיף לא להרבב חיסונים, כי אף אחד לא בדק את זה. כן. לגבי השאלה השנייה, תראי, גם כאן, לא בדקו את היעילות של החיסון הראשון, של חיסון אחד. זה נכון שכשבודקים כמה אנשים נדבקו אחרי שבועיים, אחרי החיסון הראשון, אז זה נראה שזה יעיל, אבל כשבודקים רמת נוגדנים, אז רואים שרמת נוגדנים טובה למעשה מופיעה אחרי 28 יום. אז ההמלצה שלנו בצורה מאוד ברורה זה לקבל שני חיסונים ולא להסתפק בחיסון אחד. כן, בתקווה שלכל מי שהתחסן בחיסון הראשון באמת יישאר את החיסון השני, זה החשש הגדול של מי שכבר התחסן. אני יכולה להגיד שיישאר, כי כל מה שנתנו שמו חצי בצד. אז יופי. כן יהיה, כל מי שקיבל את החיסון הראשון, יהיה לו מספיק לקבל את החיסון השני. אוקיי, אנחנו לשאלה האחרונה, הנה. היי, אני יוסי רייכמן, מלוד, ורציתי לשאול, האם האנושות נמצאת בפני עידן חדש וארוך של מגפות, קורונה, לרבות המוטציה החדשה, או שהחיסונים באמת ישימו סוף לזה ונוכל לחזור לחיים שגרתיים? תודה. הלוואי והייתי נביאה והייתי יכולה להגיד את זה. תראה, אין מה להגיד שהקורונות האלה בהחלט הראו לנו כמה אנחנו קטנים. ובאמת הנגיף הזה
עשה שמות בעולם, משתנה. אני מאוד מקווה שבאמת נמצא, שהחיסון באמת יחסל את זה. אבל גם אם החיסון הזה יחסל אותו, אנחנו יודעים שלמשל בעטלפים, התעלמנו מזה הרבה שנים, אבל שוב, ב-2002 היה קורונה וירוס הסארס, ב-2012, 10 שנים אחרי זה, עכשיו עוד 8 שנים, עוד פעם קורונה שהייתה עוד הרבה, עכשיו הרבה יותר בעייתית, ויש עוד כ-3,000 זנים שונים בעטלפים, אז זה ברור שאנחנו צריכים להיות מוכנים לכל הקורונות, וכן, להרבה בעיות בעתיד, כן. ואני חושבת שאין מה להגיד שיש התקדמות ענקית, אבל צריכים באמת להיות מוכנים ב-100% לכל מה שעלול לבוא אלינו. כן, אנחנו עוד מתרגלים לאט לאט, ומקווים כל הזמן לחזור לעולם שהכרנו, אבל יכול להיות שזה ייקח קצת זמן. פרופסור גליה רב, מנהלת היחידה למחלות זיהומיות בבית החולים שיבא תל השומר, תודה רבה שהיית איתנו הלילה, ושיהיה לך לילה מצוין. תודה, לילה טוב. אנחנו לסיום, כמו בכל לילה, עם פסוקו של יום, מבקשים לסיים את הלילה, את היום הזה, עם קצת שאר רוח, ומצטרף אלינו עכשיו ראש עיריית בת ים, צביקה ברוט, שלום. שלום שרה, לילה טוב. לילה טוב. עם איזה פסוק אתה מסיים לנו את היום הזה? אז האמת שכבר חודשים ארוכים אני מוצא את עצמי הולך לישון כל לילה עם משפט אחד בראש לקוח ממסכת אבות, וזה במקום שאין אנשים משתדל להיות איש. במקום שאין אנשים, כלומר במקום שבו אין מי שיקח פיקוד, ואין מי שיקח אחריות, ואין מי שאולי ישמש משען לאחרים שזקוקים לכך, אז תעשה אתה מאמץ כדי לחתור למגע, כדי להיות אותו אדם שחסר באותו מקום. ותראי כמה יופי וכמה פשטות יש באמרה הזו שבעצם מסיימת משנה שיש בה המון דברים טריוויאליים. הרי בוא נקרא אותה רגע. אני? יאללה. הוא היה אומר, אין בור ירד חטא, ולא עם הארץ חסיד, ולא הביישן למד, ולא הקפדן מלמד, ולא כל המרבה בסחורה מחכים, ובמקום שאין אנשים, השתדל להיות איש. ושימי לב להבדל בין ההתחלה לסוף. הרי ברור שהביישן לא ילמד בצורה טובה כמו זה שיודע לחפור ולשאול שאלות. וכולנו בטח הרי מסכימים שאנחנו מעדיפים תמיד שהמורים או המדריכים שלנו יהיו אלה שלא מקפידים יתר על המידה, שיהיו להם מידות יותר נוחות, אבל תראי כמה זה לא מובן מאליו, הדבר הכי פשוט שכל אחד מאיתנו צריך להיות איש במקום שאין אנשים. ואני חושב שהדבר הזה נכון שבעתיים, במיוחד בעשרת החודשים האחרונים, כי כמה פעמים... כן, זה מה שרציתי לשאול אותך, למה זה, אם זה אתה הולך לישון בלילות בחודשים האחרונים? כי בימים האלה, בחודשים האלה, אני בדרך כלל ישן מעט מאוד, כי אנחנו בשעות הקטנות, בשעות האלה, ממש עכשיו, דרך אגב, לפני שהתחלנו לדבר, אנחנו עוסקים במה נעשה מחר עם אוכלוסיית הקשישים שלנו, ומה נעשה מחר עם אוכלוסיות של ילדים בסיכון, שאולי המסגרות שלהם סגורות ואנחנו צריכים לעזור להם, ולא תמיד הרשות, הממשלה, העירייה, לא משנה, יודעת לתת מענה. וכל פעם שיש לנו דבר כזה, אם זה אצלנו, ואם זה כשאנחנו קוראים על הדברים האלה בעיתון, את רואה פתאום גדודי מתנדבים שלא מחכים לשום הוראה, הם פשוט הולכים לשם כדי שהקשיש לא יהיה לבד, שהוא לא יהיה בודד ושהוא לא יהיה רעב, והם לא מחכים ששם בממשלה יצליחו להסתדר ביניהם, והם לא עוסקים בפוליטיקה, הם פשוט לוקחים פיקוד כדי להציל חיים. בימים האלה זה ממש כדי להציל חיים. כן, אתה יודע, צביקה, מה שאהבתי זה שהוא, הלל, נכון? הלל הזקן אמר. הלל הזקן. במקום שאין אנשים, השתדל להיות איש. לא בטוח שתצליח. ויכול להיות שלהיות איש, כמה שזה דבר פשוט, זה גם דבר מאוד מאוד גדול להיות איש. אבל לפחות תשתדל. לפחות תשתדל, תעשה את המאמץ, ולפחות בעיניי, קלישאתי ככה, כמה שזה נשמע, זה באמת סוג של מגדלור של חסד ואנושיות, שבתקופה הזו פשוט מוכיחים את עצמם מדי יום. ולכן אני, הלילה, לאנשים הנפלאים האלה, רוצה להקדיש את הדברים האלה של הלל הזקן במסכת אבות, כי הם באמת לא, יש לנו אגב המונים כאלה, זה יכול להיות אותם מתנדבים, זה יכול להיות אגב גם צוותים רפואיים, וגם לחבריי ראשי הרשויות שאולי לקחו פיקוד מול החלטות מבולבלות לפעמים למעלה, אני חושב שבסופו של דבר, בתקופה כזו, יש גבול לכמה שהרשות, כל רשות יודעת לתת, ואז נכנסים אותם אנשים שיודעים להיות איש,
שבאמת מוסיפים הרבה הרבה אור בתוך החושך הזה. צביקה ברוט, נפלא, תודה רבה ששלחת אותנו לישון עם הדברים היפים שלי לזקן ממסכת אבות, ושיהיה לילה טוב ובהצלחה. תודה שרה, לילה טוב. לילה טוב גם לכם, תודה שהייתם איתנו, אנחנו נשוב ונהיה כאן גם מחר בשעה 11 בלילה, שיהיה לכם לילה מצוין, להתראות.